ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית. כאן באולפני ערוץ 20, אולפן הפתוח, תוכנית נוספת כאן לפנינו. לפני שנציג את האורח שלנו, אתם יודעים מדי פעם ככה דברים שצצים וממש בוער לי לדבר עליהם. ואני רוצה לשאול אתכם שם, שוטרי ישראל היקרים, אתם יודעים, אנחנו כל השנה מפרגנים לכם על העבודה הקשה. אתם עושים עבודה סופר קשה וסופר לא מתגמלת. צריך לומר את האמת, לא מתגמלת. אתם באמת נדרשים לעשות דברים לא פשוטים. ללכת ולתת דוח לאזרח, זה לא קל. לא לכם, אגב, גם לא לפקחי עיריות. מי שלא יודע להעריך את פקחי עיריות, אחת העבודות הקשות ביותר שיש בארץ, ואני מכיר לא מעט כאלה שעושים עבודה פשוט נפלאה עם כל הקושי שיש בדבר, כי אתם יודעים מה האזרח חושב ששוטר תנועה נותן לו דוח, או שפקח תופס אותו עם הכלב, ועוד ועוד דברים כאלה ואחרים. אבל יש את הרף הזה שאותו עוברים ואנחנו לא מוכנים לקבל. אנחנו לא מוכנים לקבל שוטרים שבמשך דקות ארוכות, לא כמו שמשטרת ישראל אומרת, רק העירו לה על המסיכה, לא, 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 יש לנו את הסרטון המלא. את הסרטון המלא, אנחנו נראה אותו בהמשך התוכנית, נדבר על זה גם. במשך דקות ארוכות, ילדה קטנה, בת 13, בוכה, עם אחותה קטנה מן הסתם עוד יותר לידה, עם תינוק. זה לא נראה טוב, חברים. לא רק בגלל שזו תקופת קורונה קשה לכולנו. בלי קשר זה לא נראה טוב. הרי, אתם יודעים, אני זוכר בשואפת, לא רחוק כאן מאולפנים שלנו, הייתם תופסים קטינים ערבים שהיו זורקים אבנים. הייתם משחררים אותם. אם היה בא לכם, הייתם מזמינים את ההורים לתחנה, ואם לא, גם זה לא. למה? למה? למה אנחנו צריכים לראות את התמונות האלה שאנחנו רואים על המסך? למה ילדה בארץ ישראל צריכה לפקוט משוטרים? מדוע? ואם רק באתם להעיר לה על מסכה, ובצדק אגב, על זה אין ויכוח, לכל אחד צריך להעיר וצריך לך גם כנסות. אבל אם באתם לילדה בת 13 להעיר לה על מסכה, למה שני שוטרים? מה, אחד לא יכול לומר לה, ילדה, שימי מסכה? מה זה אם לא תוכל יבוא שוטר כמו פעם? שם אנחנו נמצאים, חברים. זה נראה רע מאוד. אנחנו לא מוכנים לקבל תמונות כאלה, צריכים לטפל בעניינים האלה, ובכלל, בכל מה שקורה עם החרדים בתקופה האחרונה מול שוטרים, זה כבר לא תקופה האחרונה, זה זמן רב שמגיע מתוך ההסתות. ואתכם, שוטרי ישראל, שוטרים ושוטרות, אני רוצה לשאול, האם היה לכם אומץ, באמת, האם יש לכם אומץ, האם יש לכם את התעוזה להיכנס למסיבת סלבס בתל אביב ולתפוס ככה, כאן, ולמשוך לזנזנה ולשים מזיקים על איזה סלבס? כזה כמו שאתם עושים לחרדים. האם יש לכם אומץ לעשות את זה? אחד כזה בואו נראה, אחד קטן. אחד כזה בואו נראה, לא קטין. מישהו מוכר, תיכנסו, שאתם נכנסים, אתם יודעים בדיוק מה קורה אצלהם בבית, עם ההדבקות. אחד כזה, נראה אתכם שמים עליו הזיקים. לא מכות, לא אקדח שיורה ומחשמל, לא. רק הזיקים בואו נראה אתכם שמים על מישהו מהסלב, אם יש לכם אומץ. ככה זה לא עובד, חברים. אל תעשו איפה ואיפה. אתם באמת עושים עבודה קשה, והדברים האלה גורמים לפגיעה בשם שלכם. לא מקובל, לא טוב, חייבים לטפל בעניינים כאלה. שוטרים שעושים את הדברים האלה, לצערי, לא צריכים להיות במערכת. נקודה, סוף. צריך לשים את הדברים האלה על השולחן. ובמעבר אחד, בלי שום קשר, יהודה משי זהב, יושב ראש זקה. בסדר. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. תשמע, אתמול כאן במהלך התוכנית אני מקבל הודעת וואטסאפ מצופה, מגבניק, אני לא זוכר את שמו, אני חושב אלן, אמר, אני הייתי על האוטובוס, קו 405, והוא אמר לי, מחר זה 31 שנה לפיגוע הנוראי הזה, מה שהתחיל את אותה שרשרת, אבל התחיל גם את ארגון זקה. טוב, המסי, אם לא היית מתקשר אליי, לא, אתמול מלאך לא התוכנית, לא היית זוכר. כן, לא, כי אצלנו זה לא יום הולדת, גם לא חוגגים אותו, מצנים אותו. ובאמת, היום זה התאריך שבו הוקם זקה, והתאריך הוא מעניין, אגב, כי זה היה תאריך 6-7-8-9, 6-7-8-9, כשמחבל שהשתלט על אוטובוס קו 405, בכביש ירושלים תל אביב, תרדר אותו לתהום. עכשיו, זקה זה לא מסוג הארגונים שאתה יושב ואומר, אני הולך להקים ארגון שיתעסק בשכול, ביגון ואסונות. הכל קרה כתוצאה מהאירוע, מנסיבות שהתפתחו אחר כך כל מה שקרה פה. ואני זוכר את עצמי, האירוע היה מאוד מאוד דרמטי, זה לא היה כמו היום שכבר חיינו וראינו את כל סוגי הפיגועים. היה משהו חדשני ראשוני, נוסע שיושב באוטובוס יחד עם שאר הנוסעים, פתאום קם, תופס את ההגה, מתעבר עם יחד עם כל הנוסעים לתאום, זה אפשר להגדיר את זה אפילו שזה היה כמעט ביחס של אסון התאומים, ממש ככה. ואני זוכר את עצמי, רץ עם חברים מירושלים, רצנו לוואדי, רצינו לעזור, לא רק שלא עזרנו, אלא גם קלקלנו, כי לא היה לנו שום מושג, לא בצלת חיים, בטח לא בכל מה שקשור בזוי חללים.
אירוע קשה, אני חושב שהגעתי לשם, האוטובוס עלה באש, כל רגע אמרו שעומד להתפוצץ, המחבל ניצול רק לא מזמן לשוחרר בעסקת שליט, המסוקים שנחתו על הכביש. הכל פנים, אני זוכר את עצמי שאני חוזר הבית אחרי האירוע הקשה, כשהמראות והמחזות הקשות חולפות לנגד עיניי. בגיל 30 הייתה. כן, חולפות לנגד עיניי כמו בסרט נע, ואני הרי באתי ממקום אחר, מניטור הקרטה, מהעדה החרדית, מכל הגלגול הקודם שלי, ואני אומר לעצמי, כל הוויכוחים וההתלהבות וההתלהמות שיש לנו עם הציונים במרכאות, עם החילונים, הכל טוב ויפה שבת אחרי הצהריים שיושבים על פיצוחים, קוסטי או אבטיח קר. לא כשאתה צריך לעמוד אל מול משפחה שכולה, או אפילו אל מול פצוע שהולך למשוך את הסיפור שלו למשך כל החיים. מה תתווכח איתו? עוד חצי מטר כביש סגור בשבת. אין לזה אחיזה. הבנתי שהמאבק שלנו פה על עצם זכות הקיום שלנו, כן? ואם לא נתאחד, ואם לא נדע להיות... ולפעמים צריך כנראה לקבל נבוט על הראש מהאויבים, כמו שהאויבים רואים את כולנו בסירה אחת, ולא מפקידים בין דם לדם ופוגעים בכולנו, כך גם אנחנו, אם אנחנו רוצים להישאר פה ולהיות חזקים, אנחנו חייבים להיות מאוחדים. זהו, בתאונות האלה חזרתי הביתה, אחר כך בתחילת שנות ה-90, ברצף של הפיגועים, היינו אותה קבוצה קטנה שרצנו מאירוע לאירוע, וככה בעצם הוקם ארגון זק"א. וארגון זק"א בערבות השנים, 31 שנה, יש לא מעט יחידות זק"א שונות, אולי קצת פירוט למי שאולי טיפה לא יודע. אוקיי, היום זק"א זה ארגון גדול, לפעמים אני אומר לעצמי כבר גדול מדי, כי רצינו קצת לעזור ולסייע, לא חשבנו שזה הפך להיות ארגון שיעסיק אותנו מסביב לשעון. היום בארץ אנחנו חוצים את ה-3,600 ומשהו מתנדבים בפריסה ארצית, במבנה של כמה יחידות. בחול אנחנו עוד למעלה מ-1,000 מתנדבים, כי זק"א זה אחד מהארגונים במדינת ישראל שמוכר על ידי האום כארגון בינלאומי. בעצם אנחנו משמשים כזרוע ארוכה של מדינת ישראל, חדר המצב במשרד החוץ. לא רק בסונות הטבע הגדולים או פיגועים, איפה לא היינו ב-20 שנה האחרונות, צונמי, רעידות אדמה, פיגועים. לפני כחצי שנה חזרנו מאתיופיה בהתרסקות המטוס, אבל עיקר עבודה זה בשגרה, לפחות פעם בשבוע. יש איזה סיפור עם ישראלי או יהודי שיש איזה בעיה איתו בקצה העולם, שהשגריר או הקונסול אסור להם להתערב מעבר לפורמליות במדינה זרה, אנחנו מתקתקים במעל 90% מביאים תוצאות. זה כל שבוע. ובנוסף, מה זה הפיגוע באודו ובמומבאי לפני כ10 שנים, בתיאום עם הגורמים אצלנו, התחלנו להקים יחידות אורגניות של מתנדבים בקהילות היהודיות בעולם, עד היום הכשרנו והקמנו 49 יחידות ברחבי העולם, והיום כמו שיש את הצלב האדום, יש ארגון יהודי עם האינטרסים שלנו של מדינת ישראל, והגורמים אצלנו יהודים להשתמש בהם יופי של דבר. זה בחול. בארץ אנחנו בלויים על כמה יחידות, מה שמזהים אצלנו בעיקר זה מה שנקרא אצלנו יחידת חסד של אמת, שמטפלים בכל אירוע של כל מוות לא טבעי. זאת אומרת, כל תאונת דרכים קטלנית, התאבדות, רצח, גלמודים ועריריים שמוצאים אותם במצבי ריקבון, וכמובן פיגועים ואסונות. אנשים לא יודעים, ביחידה הזאת לבד אנחנו מטפלים כל שבוע, אבל כל שבוע בממוצע של כ-30 אירועים בשבוע של מוות לא טבעי, שזה המון. כל יום יש התאבדות וחצי בארץ, כ-500 אנשים מתאבדים פה בשנה, כמובן שזה לא מתפרסם בתקשורת, כ-350 הרוגים בתאונות דרכים, ושאר מרין בשין. ככה בעיקר מזהים אותנו. אתם רואים את כל הדברים ביום-יום, הדברים הקשים. אחר כך יש את שאר היחידות, צוללים, אופנועים, כלבנים, איתור וחילוץ, כל זה בשגרה, בחירום זק"א הוכרז עוד על ידי מופז, כשהוא היה שר הביטחון, כארגון עזר לשעת חירום, וכחיל הם יודעים לרתק אותנו, לתרגל כל האסונות שהמקל עובר ממשטרת ישראל לפיקוד העורף, אנחנו משובצים יחד איתם, ארגון עם, מאוד דינמי, עם הרבה לוגיסטיקה. הזכרת את ההכרה על ידי האום, מתי זה קרה, איך זה קרה בדיוק? טוב, זה לא דבר של מה בכך, פתאום שהאום מכיר ב... בארגון סיוע ישראלי. לא רק שהוא מכיר, גם שמכיר במושג הזה של חסד של אמת, אין מושג כזה בעולם, כבוד המת, לאחר המוות, באמת מה שאנחנו עושים, הופכים את העולם להביא יהודי לקבר ישראל, זה היה בעקבות האירועים ופיגועים שהיו ברחבי העולם, לא תמיד מדינות רצו עזרה של מדינת ישראל, ואנחנו ראינו לחובה לעצמנו להגיע למקומות האלה ולאסוף את הכל ולהביא את הכל לקבורה, ואז הבנו שצריך לקבל הכרה כארגון בינלאומי, ובאמת ברוך השם הצלחנו. הצלחתם עם העניין הזה, והזכרת את, את העבודה ברחבי העולם, יש 48 סניפים, נכון? 49 סניפים. 49 כבר. כן. אז כל יום גודל עוד סניף, אני רואה שזה... כן, אבל באמת, יש לנו קבוצה של הבינלאומי. יש מלך... איזו מדינה מיוחדת ש... שלשם אתה אומר, וואו, איך הגענו לפה? בכלל זה מיוחד. כי ארגון בינלאומי יוצא לנו הרבה מאוד שיתופי פעולה ותרגילים משותפים גם עם ארגונים הומניטריים מקבילים בעולם וגם עם מדינות. למשל, ה-National Guard, צבא ארצות הברית הגדול, פעם בשנה עושה את התרגיל הלאומי כמו שאנחנו עושים פעם בשנה. מכל העולם את מי מזמינים? את זק"א. הייתי שם לפני כ4 שנים, זה היה באחד המדינות בארצות הברית, ואתה מסתכל ואתה אומר, רגע, אנחנו החרדים, אלו ממאה שערים, שעשינו קצת הפגנות, ופתאום אנחנו נמצאים באמת במקומות הכי, ומתייחסים אלינו בכבוד וברכה, ובעיקר מריחים עוד את המקצועיות שלנו. ולפעמים אתה אומר את הקידוש השם שזה עושה, ואתה רואה שאתה לא פחות מקצוען ממהם, ואתה יכול להעיר להם ולייעץ להם ונזרים בך, ובאמת אני חושב שזה כבוד גדול שאנחנו מביאים למדינת ישראל, גם ב...
בדברים הקשים שאנחנו מתעסקים. אתה יודע, אצלנו בעם היהודי מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, עם כל העצב תמיד צריך להסתכל גם על השמחה. והיום רצינו להפתיע אותך, 61 אתה חוגג. אז הנה הפתעה, יהודה, הנה הפתעה. כן, כן, הנה הפתעה. היום יום הולדת, היום יום הולדת. כשר למהדרין. גילית את הסוד, כי אני שואלים אותי מכמה, אני אומר בין 24. ב-24 בסדר, פה אין סודות, אצלנו אין סודות, אז מזל טוב. כמה זמן הגעתי לחצי הגמר? 61 שנה לקח להגיע לחצי. אז מזל טוב באמת מכולנו כאן, בערוץ 20, ב-04. עכשיו, אני חושב שזה מכל עם ישראל, על הפעילות הנפלאה, אני לא משחרר אותך, עוד לא לברוח. זו הפעילות הנפלאה שאתם עושים. בוא תצטרף אלינו כל ככה ביחד. אלי חזה, נלל ביטון רוזן שמצטרפים אלינו. אז באמת, 30 שנה. אתה 31 שנה עם זקה, אבל מגיל 30. חצי מהחיים שלך בתוך ההתנדבות הזאת כבר, ואני תמיד מזכיר כאן ודיברתי לא אחת על ההתנדבות של חרדים בכלל בגופים שונים, שבאים ומתנדבים לכל החיים. זאת הדוגמה, זה לא לשלוש שנים, זה לא ל... אולי עם קצונה, 5 שנים פה, זה לכל החיים, זה ממש לכל החיים, ועם אלפי מתנדבים בארגון. כן, מה שחייבים להעריך זה בראש ובראשונה המתנדבים. למרות שעברנו כבר 31 שנות פעילות, עדיין אני לא מצליח לפצח מהו הקוד הגנטי של מתנדב זקה. מה גורם למתנדב של זקה לרוץ למקומות שמצבע הדברים אנשים בורחים משם וזה לא מובן מאליו. ואני רואה את זה בעיקר בשבתות, חגים, אנשים רוצים לצאת לבלות עם המשפחה, לצאת לאירועים, לבילויים, יוצא בכוננות של אותו מתנדב, אתה מוציא אותו לאירוע קשה, חוזר הביתה, מקבל עוד ביפר, עוד אירוע קשה. מה הדבר הזה שגורם להם לעשות את זה שוב ושוב? ובאמת מתנדבים של זקה נחשפים לדברים מסמרי שיער. אנשים לא יצליחו להבין בכלל עם מה הם מתמזים המתנדבים של זקה. ויש לזה כל מיני סברות. אני חושב שאפשר להגדיר את זה אולי כהתמכרות לשליחות. כי רק מי שעשה אי פעם אחיה מוצלחת ויצא לי יותר מפעם אחת. אפילו להחכיף פאזל של חלקי גופה, להביא את הבשורה למשפחה. אני זוכר עכשיו היינו באתיופיה עם שני המשפחות הישראלים, שחיפשנו את הישראלים. איך אמרה לי אחד האנשים, הילדים קמים בבוקר, איפה אבא? חי, איפה הוא? מת, איפה הוא? ואתה עושה מאמץ והופך את העולם שם, ובסוף מוצא את מה שאתה מוצא, ומצליח להביא אותו לקבר ישראל. אין דברים כאלה. ובאמת שפו למתנדבים, זה אחד. שתיים, אני חושב שזקה באמת יצר עד בחברה הישראלית, או אולי אפילו בעולם כולו, למושג הזה של כבוד המת, ללא הבחנה, כמו שאנחנו מאמינים, בצלם אלוקים לברא אדם, כל אדם באשר הוא, לא כתוב דתי, לא דתי, יהודי, לא יהודי. ובאמת אנחנו משדרים שאנחנו ללא הבחנה, זה יצר עד בחברה הישראלית, וזה באמת הביא הרבה כבוד, ושוב, זה כבוד למתנדבים. עוד מעט אנחנו נמשיך גם איתכם, אלי חזן, גם על אל ביטון רוזן, יחד עם ההפסקה, סימן טוב, מזל טוב. מזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, יאללה. האולפן הפתוח, חזרנו, בהמשך נהיה גם עם הסרטונים שלכם והתגובות שלכם, גם כן המון, יהודה, המון איחולים, מזל טוב ותודה על העבודה שאתה עושה. אילנה בן ארוש כותבת, מזל טוב ונקי, מולדת שמח. צדיק, עבודה של צדיקים שאתם עושים, הילד גם כן, הרמן כותבת, ממש המון המון מודים בעם ישראל על העשייה הזאת, שגם מקרבת, צריך לומר, אני חושב שמאז, אני לא אפתח את הנושא הזה עכשיו, זה לא הנושא שלנו ערב, אבל העשייה של זקה, הזקה התחיל עם הסיפור הזה, קרב מאוד את הציבור החרדי, כדי שיבינו. זה מה שאני אומר, זקה יש שני כובעים, יש כובע אחד ראשי תיבות של זין קופה, לבזוי קורבנות אסון, במה שאנחנו מתעסקים, אני מצאתי עוד כובע, ראשי תיבות של זה קירוב אחים. כי זקה זה גוף שמגשר ומחבר, ורואים לא רק בין המתנדבים, את כל הסוגים, דתיים, שנם דתיים, ימין ושמאל, וגם בני מיעוטים. יום אחד אני מחבר ספר אמיתי, איך ההתנדבות מפילה, מחיצות, מחברת ומאחדת. כולנו יודעים שהערך המוסף הוא לא פחות חשוב מאשר עבודה עצמה. היום רוב ההתעסקות שלי זה בחיבור, למרות שלא פעם תוקפים אותי בעיקר במגזר שלנו, אבל בסוף אנחנו מובילי דרך ומחנכים, ובאמת הכנסנו 3,600 ומשהו מתנדבים חרדים, שלא היו משובצים בשום תפקיד בחירום, הבאנו אותם ללב העשייה. הם היום סופר ציונים, הציונים שבציונים, כואבים את כאבה של המדינה, שמחים בשמחתה ומחנכים ומובילים, ואני חושב שבאמת הקירוב אחים הוא לא פחות חשוב מאשר עבודה. כן, בהמשך כאמור, אנחנו נהיה גם עם הסרטונים שלכם חברים, וגם עם פרסום מעניין, אתם לא מאמינים למי, אולי כבר הכל אפשר להאמין, רשת פייסבוק למי לא מוכנה לפתוח פרופיל ברשת. עוד מעט אנחנו נהיה עם פרסום בעניין הזה. אלי, אתה רואה כאן את הפעילות של יהודה משה זהב, אתה גם ירושלמי מכיר את זה, גם פה קרוב. אני לפעמים מסתכל על עצמנו, אני אומר, בוא נלך אחורה, מה היינו עושים? איך ישראל לא זקה נראית? זה נראה כזה... היא לא נראית טוב בשני היבטים לולי זקה הייתה קיימת. א', על העזרה שאתם נותנים ועושים שהוא יוצא מהכלל,
אתם הרביתם במילים, אני לא אוסיף מה שלא צריך להוסיף. הדבר השני שהוא בעיניי לא פחות חשוב, ואני ירושלמי, גדלתי בירושלים בשנות ה-90, זה ההתקרבות בין הקבוצה שלכם החרדית לחברה הישראלית. כי אחת הטענות, ואני זוכר את זה, החרדים משתמטים, החרדים לא נותנים, וזקה בא ומראה בדיוק הפוך. אתה דיברת גם על החיבור בין האנשים, והדגשת משהו שהוא מאוד חשוב בעיניי, בני המיעוטים. כלומר, אנשים שמשרתים את הארץ הזאת. החיבור הזה הוא יוצא דופן. אם היית אומר לפני 20 שנה שיהיה חיבור כזה, הרבה אנשים היום מסתכלים עליך בצורה מאוד ספקנית. לפני 30 שנה בכלל לא מסתכלים עליך. בדיוק. הם לא נורמלי. הם לא נורמלי. אלל, אתה גם עשית כתבה לא מזמן על ארגון זקה. כן, זכיתי לעשות באמת כתבה על ארגון זקה. היינו במוקד שלהם כאן בירושלים. והכתבה באמת בעיקר התמקדה בפשוט מגפה שמשתוללת, וזה לא מגפת הקורונה, מגפה של נפטרים. רובם קשישים, לעתים גם לא ערירים, שמוצאים אותם אחרי מספר שבועות בבית ללא רוח חיים. ואני שוחחתי שהם מתנדבים, שניגשים ומטפלים בגופות לצערי. מה שאף אחד לא יכול לעשות. נורא והיום. פשוט אנחנו מוצאים את האנשים האלה במצב של איבוד צלם אנוש, זה לא יאומן. זה בושה לנו כחברה, כקהילה, כיהודים, ככה למצוא את האנשים שלנו. זה משהו שבוער בנו, כי בסוף אנחנו אלו שמטפלים בהם ומוצאים אותם. ומה שמקומם בסיפור הזה, כשהשכנים מתקשרים, זה לא בגלל שהם דאגו לשכן למעלה או למטה. פתאום הם הרגישו ריח נוראי לאף שלהם, אז הם נזכרים. זה לא פעם, אנחנו עושים לבתים, אתה רואה, אמבטיה גולשת, הברז במטבח פתוח, סיר על הגז, והאנשים האלה הם מחליקים, מקבלים מכה, משווים לעזרה, אף אחד לא שמע אותם. ואני יודע להצביע בדיוק איפה המכה, לפעמים אתה רואה אפילו ציר של דם לכיוון היציאה שמתמוצצים. ואנחנו עושים בזה הרבה מאוד פרויקטים. לפני הקורונה, בקורונה, יש עלייה של מעל 30% במאה הקורונה. בודדנו אותם למוות. הוא כך הזהיר אותנו עם קבוצת סיכון, קבוצת סיכון, והיו סיפורים נוראים. הבת בפתח תקווה, בת מוגבלת שכלית, שישבה ליד הגופה של אמא שלה שבוע ימים, או אישה ניצולת שואה בבאר שבע, בת 84, הסיפור שלה התפרסם בגלל שהשאיר הצבא, השאיר הצבא על הציפורים, שידאגו לציפורים. ואתה שואל, איפה הרשויות? איפה הרווחה? עכשיו, אנחנו עושים קמפיינים, אני ישבתי עם השר שמולי, באמת הוא בא לעבוד, ואנחנו מנסים, אבל זה משהו שאנחנו חייבים לטפל בזה, זה לא יכול להמשיך. אני רוצה שנייה, אלל, אני רוצה לפני שאנחנו ניגע ביחידות המיוחדות, כי יש לכם יחידות מיוחדות שעושות עבודה, אני חוזר למשהו, קצת החלפנו מילה על זה אתמול בשיחת הטלפון כאן בשידור. אני נפגשתי עם יהודה לפני הרבה שנים, כי רציתי לתרום את חלקי לזקה, אני לא מסוגל לפנות... כמטפל, לא כמטופל. כן, וישבתי עם יהודה ונפגשנו וסיכמנו שאני אדברר את זקה בצפון, הייתה תקופה ובאמת עזרתי בהתנדבות שם בארגון הזה, ואני זוכר שהגעתי בשני כובעים, הגעתי ככתב רדיו חיפה וכדובר זקה צפון, זה היה לפיגוע ליד צומת יגור, גם אוטובוס. ואני רוצה להגיד לכם, קודם כל שם שמים לך לרגליים, תרדליים, כל הדברים האלה, אתה צריך להיכנס סטרילי, אני לא אתאר את מה שאתה רואה בדרך, לא אתאר, ואני חייב לומר לכם שגמרתי את היום הזה יחד עם הדיווחים, וגם לדבר את זקה וברדיו חיפה, אפשרו לי לעשות את שני הדברים גם יחד. הגעתי הביתה אחרי הפיגוע, הפיגוע זה היה בבוקר, 7 ומשהו, הגעתי הביתה אחר כך, תפסתי את הראש ואמרתי, איך החבר'ה האלה של זקה מסוגלים להתמודד, זה היה כל שבוע, שבועיים פיגוע. מסעדת מצה ומקסים וחורב, אני מדבר רק על גזרת חיפה לידי, זה היה בכל הארץ המקומות האלה. פה בירושלים לא מעט פיגועים. שחורים. ולא הבנתי, ואני אומר, לראות את החבר'ה שלכם, יהודה עושים את הדברים האלה, זה משהו שלא כל בן אדם מסוגל לעשות. רוב בני אדם לא מסוגלים לעשות. זה בא מה? מהעוצמה הזאת של קידוש השם? מאיפה זה מגיע? כי בן אדם רגיל, אתה תכנס לו לזה רק כזאת, הוא בורח. באים אלינו הרבה מאוד משלחות מכל העולם, עושים מחקרים לראות איך אנשים שנחשפים לכל כך הרבה שכול ויגון ואסונות ממשיכים לתפקד. הרי כולנו מכירים אנשים שנחשפים לטראומה או לפוסט-טראומה, הולכים לפסיכולוג. למקרה אחד. שלאט לאט משחרר אותם, מוציא אותם החוצה. פה אתה מדבר על מתנדבים שנשאבים פנימה, עוד אירוע, עוד אירוע. אתה יודע שפעם אמרתי לעצמי, עשיתי חשבון, אני ראיתי אסונות או הרוגים, חללים, בחיי יותר מאשר אנשים בשואה ראו. כן? אין סוג של אסון, ראיתי במשך 30 שנה צונאם, רעידות אדמה, בתאילנד 300 אלף הרוגים, מספרים שהמוח לא מסוגל אפילו להקל. וזה מה שאמרתי מקודם, זאת אומרת, תמיד הרי הרבה פעמים חושבים שהמתנדבים של זקה, אתה יודע, שמחים, אני חושב שכל מתנדב של זקה בתוך תוכו הוא אדם עצוב.
אדם עצוב, אתה רואה, לא שייך אחרת. לפעמים אתה יוצא מאירועים קשים, משפחה שלמה שנחרדת, או ילדים שנרגים. אתה יוצא החוצה, אתה רואה, השמש זורחת, אנשים מחייכים, ולא פעם אתה אומר לעצמך, איך השמש מסוגלת להמשיך לזרוח, איך אנשים מסוגלים להמשיך לחייך. ונכון שיש לנו מערך תמיכה נפשית, ואנחנו עושים כל מאמץ כדי שמתנדב ימשיך בעבודה. כיום יש לנו כבר גם מספיק שנים לעשות סטטיסטיקה. אחרי שנתיים מתנדב נשחק, הוא יוצא פחות עד שהוא נפלט לגמרי מהמערכת. לוקח זמן להכשיר עוד ועוד מתנדבים. אבל אני חושב שזה באמת, זה רק האמונה. בלי האמונה... אבל אני גם יודע שיש כאלה שנפלטים וחוזרים גם אחר כך. כן, כן, הם בזה כללים. אבל כי בסוף, צוות שמתנדבים, למשל, נכנס למשל לדירה עם גופה במצב ריקבון, ולא רוצה אפילו להתחיל לצייר. קשה וקשה מאוד, ולא פעם יש את הרפלקסים הטבעיים, ואנשים מקיים את נשמתם, אבל הם חושבים שזאת מצווה גדולה, ולא רק מבחינה פסיכולוגית, זה עוזר למתנדבים להתגבר. אני לא אשכח גם רצח שהיה בחיפה, אני יודע, 3 שנים, 4 שנים, מה שהיה קשור עם חברת קדישה, אז אם אני לא טועה, והחבר'ה של זקה, יחד עם איחוד הצלה שהיו שם ליד הגופה של הנרצח, אמרו עליו קדיש. מה? אסון הכרמל? זה מראה, אתה רואה את, את, את היהודי שם. בוא, זאת אומרת חיפה, אסון הכרמל, מי שלא היה בוואדי, ולא רוצה אפילו להתחיל לתאר. ואני לצערי הגעתי לשם אפשר, די ראשון, זה. לשטח, וזה... כן, לא נתאר, okay. אבל נפגשנו שם באסון המטורף הזה, ואיבדנו שם אנשים שאנחנו מכירים באופן אישי, זה היה באמת אסון. אני זוכר את זקה עם, עם החבלים שפרסו שם, ללכת למטה ולחפש בין גחלים. יש, יש הרבה, הרבה סיפורים נוראים. אני רוצה להגיד אולי משהו חיובי קצת, כדי קצת לזוז מזה, שבסופו של יום, שיש איזושהי אוכלוסייה או מישהו שיש לו כעס כלפי אוכלוסייה חרדית, או חושב שהם עושים פחות ממנו כאזרחים, שיעצום עיניים. ושיזכר בחבר'ה של זקה ואיחוד הצלה ועזר מציון וכל הארגונים האלה. מדע, כולם. וידע שאין אף אחד אחר שיכול להחליף אותם ללא תמורה כספית. זה לא רק זה, אני הייתי מבקש להוסיף עוד משהו על מה שאתה אומר. הכל אצלכם וולונטרי, כלומר, אף אחד לא כפה עליכם לעשות את זה. וזה עוד איזושהי תפיסת עולם לכפות על אנשים לעשות דברים מסוימים. אני בכוונה נכנס פה לעולם הפוליטי, כי אני זוכר איך יאיר לפיד אמר, אנחנו נכפה על החרדים גיוס. לא, אתה לא יכול לעשות זה עם כפייה. אתה מביא את הטוב דווקא מבחינה וולונטרית, מתוך רצון של אנשים לבוא ולתרום, והחיבור הוא חיבור שלא יסולא בפז. כן, כותבים לנו כאן המון תגובות, אופרה בן שטרית, מתנדב וזקה, רואים בפעילותם שליחות, ארגון מופלא, כותבת רכבת, רקפת לוי, באמת, מבקשים באמת להודות לך על הפרויקט המדהים הזה למען עם ישראל. ממש לפני ההפסקה אני רוצה עוד לשאול אותך בכמה מילים על, על שני נושאים חשובים. אחד, היחידות המיוחדות שלכם במשפט, וגם הפרויקט החדש ליחידה חדשה. המתנדבים בה. כן. אוקיי, אז היחידות של זקה זה באמת כמו כל זקה. זה לא בשביל שמישהו ישב ותכנן, אני הולך להקים יחידה כזו או אחרת. הכל קרה כתוצאה מאיזה אירוע, נסיבות או וקום. פה טבע מישהו בכנרת. למשל צוללים. מה לנו ולצוללים? היה לפני כמה שנים מצאו בגדים בחוף ים תל אביב, עורך דין מפתח תקווה שנכנס ולא יצא, אני זוכר את השם שלו, משה קניאל. המשטרה שאלו אותנו אם יש לנו אנשים שיודעים לצלול. אמרת להם שאנשים שלנו יודעים לצלול אולי במקווה, לא, לא בים. פרסמנו מי שרוצה לעזור, קבוצה גדולה באה ועזרו, וכעבור שבוע הם אמרו שהם רוצים להתאגד כיחידה. היום זאת יחידת הצוללים המתנדבת הכי טובה בארץ, מעל 300 צוללים, רובם אפילו לא דתיים, בוגרי שייטת ואחרים. יש קבוצה קטנה של דתיים שהם קוראים לעצמם צוללים כהלכה, וגם חיבור לעצמם תפילת הדרך, ובאמת עושים יופי של עבודה. ככה זה, למשל יחידה של כלבנים. כולם מכירים כלבי גישוש, לנו יש כלבי פשפוש, קוראים להם, אין לי מושג למה. אולי, והם גישוש מחפשים לפי הריח, הם מחפשים לפי החום. מדהים, צריך לראות אותם. הם לוקחים שטח של קילומטר, ב8 דקות סורקים את השטח, מצליחים להתבייט על החום, לא משנה חי, יומת, גמת, עד כעבור 48 שעות לפחות הגופה עדיין פולטת חום. הם עושים הרבה מאוד אימונים עם עוקץ, אבל מה יפה בזה? הנספח. התברר שנוער בסיכון מאוד מאוד מתחבר לחיות טבע. ועד אנחנו עושים פרויקטים עם לשכות הרווחה, לוקחים נוער בסיכון, מאמנים אותם מה שנקרא להיות נועה כלב הצלה, משלבים אותם ביחידה, גם מצילים אותם, גם מצילים אחרים. יופי של דבר, ועד שלא ראיתי לא האמנתי, הראו לי שכל ילד בוחר כלב עם דמיון להפליא בינו לבין הכלב, ממש כמעט כמו תאומים סיאמים, אמיתית, עד שלא ראיתי לא האמנתי. מדהים. והיחידה הזאת החדשה, מתנדבים בעם. וזאת באמת צורה, היחידה החדשה. כולנו זכאים. באמת, זקה זקוק לכל אחד ואחד מאיתנו, לך, לך, בואו תצטרפו. התברר כלקח מהקורונה,
המתנדבים של זק"א המבצעים, גם ככה אנחנו כבר סוחצים אותם כמו לימון, רצים מאירוע לאירוע. אבל היה צריך הרבה מאוד ידיים, כוחות עזר, לחלק תרופות, לחלק אוכל. ואז החלטנו להקים יחידה חדשה, קוראים לה המתנדבים בעם. שכל אחד ואחד יכול לבוא, גם מי שלא רוצה להתעסק בדם ובפצועים, ובטח לא בגופות וחלקי גופות, יכול למצוא את עצמו כחייל, כמתנדב במשפחת זק"א, בארגון זק"א. יכול לפנות באתר, לחפש את יחידת המתנדבים בעם, לחפש בגוגל, בואו תצטרפו. אתה לא תאמין, בועז, יש לנו כבר כ-32 אלף איש שמצטרפו. זה הולך להיות היחידת המתנדבים הלאומית הגדולה בישראל. אני רוצה להגיע ל-50 אלף מתנדבים, וזה יהיה כוח עצום, כוח מבצעי. לא נעסיק אותם ביום-יום, אבל גם לא נגיד להם רק פעם בשנה, שנה טובה או חג שמח. נמצא את האיזון ונפנה לאנשים, כל אחד לא חייב. מי שיכול, וזה הולך להיות אחד מהדברים היפים שאנחנו נעשה. אז אני מניח שעוד יהיה פרסום בעניין הזה, איך להגיע ולהצטרף והכל. אני, תרשום אותי כבר כמובן בפנים. אנחנו כמובן גם על זה נדבר עוד שוב. יהודה משי זהב, יושב ראש זק"א. תודה רבה שניפגש בבשורות טובות. יש לכם גם יחידת הצלה, שיהיו רק לידות. לידות. זה מה שאנחנו רוצים. בראש השנה, כולם מתפללים שיהיה פרנסה, עבודה, בריאות, כלכלה. אני זוכר, עמדתי בבית הכנסת, הסתכלתי מסביב, אמרתי, אני היחידי שמתפלל שלא יהיה לנו עבודה ולא נבוא בטענות לאף אחד. אמן, אמן. תודה משי זהב. תודה רבה ומזל טוב. תודה לכם. שיהיו בשורות טובות. תודה רבה. שמחות נגוג, שמחות הדדיות. אמן, אמן. הפסקה קלה ואנחנו מיד מיד חוזרים עם סיפור מעניין. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים. בין הסרטונים ששלחתם לנו גם, סרטונים שחוזרים על עצמם כל יום על כאלה שנחסמים ברשת החברתית פייסבוק. על דברים באמת עזועים, ולעומת זה אנשים שלא נחסמים. עכשיו שימו לב, פרסום ראשון כאן, אני יודע אם זה פרסום ראשון, אפשר להגיד על דבר כזה כבר, זה קורה כל הזמן, אבל גם לעורך דין יורם שפטל, עשו סטופ. ערב טוב, יורם שפטל. תראה, אני פתחתי ערוץ שידור משלי באתר השפופרת, שזה יוטיוב בלעז. תחת הכותרת יורם שפטל ללא כחל וסרק. עכשיו, על מנת להרחיב את התפוצה של השידור, פתחו לי ערוץ בספר הפנים. ואז ביקשו שישלחו להם את הצילום שלי ואת תעודת הזהות שלי. אנחנו לא שומעים כל כך טוב, תנסה רק לשפר את הקו יורם, למרות שאתה לא, זה לא סלולר, זה קצת... כן, מדהיג, אני... אולי גם פה מורידים אותך. לא, עכשיו שומעים, עכשיו שומעים. כן, כן. לא, יופי. בקיצור, השלחו... לא, ביקשו, רגע, לא שמענו, ביקשו ממך תעודת זהות. ביקשו ממני תעודת זהות וצילום שלי. כן, גם לי עשו את זה פעם, כן, כן. זה חלק מהפרוצדורה. כן, בסדר גמור, שלחנו מיד, ואז אנחנו מקבלים תשובה ש... הערוץ שלנו, שזה אתה נפתח ועוד לא נעשה בו כלום, יורד מחשש שמה השידורים באותו ערוץ לא יעמדו בתבחינים של ספר הפנים. איזה חוצפה, לא איזה סתימת פיות. זאת אומרת, התוכנית שלך שאתה מדבר עם המאזינים, שאתה רוצה להעלות אותה גם ברשת החברתית פייסבוק, ספר הפנים... לא נותנים לך, חברת פייסבוק לא מאשרת לך, היא אומרת, אתה לא עומד בסטנדרטים עוד לפני שהתחלת לפתוח את הפה. נכון מאוד, נכון מאוד, זה המצב. מדהים. תראה, פייסבוק, פייסבוק, ספר הפנים, הוא סותם הפיות השמאלני הגדול ביותר על פני תבל. כי כמו שאמרת בפתיח, זה לא המקרה הראשון שלי, זה עניין יומיומי, וסתימת הפיות כל הזמן היא רק לתכנים לאומיים במדינת ישראל, ומחוץ למדינת ישראל גם כן. אבל אתה יודע, אתה יודע, יורם... 95% מסתימת הפיות של ספר הפנים זה לצד הימני של המפה הפוליטית. אתה יודע, אבל יורם, יש את חברת הכנסת אילת שקד שמטפלת אצלנו מתוך התוכנית, ככה זה יצא והיא פנתה בזמנו לטפל בנושא של כאלה... שנחסמים ברשת החברתית, היא מכירה אותך היטב, אתם מכירים. אני חושב שכדאי, סליחה, להפנות אליה גם את הנושא הזה, אבל עוד נקודה אחת מאוד מעניינת. אתה יודע, כי בדרך כלל האדם הקטן מתקשה מול מפלצת ענקית,
מול תאגיד ענקי כזה, להתמודד איתו, ספק בכלל לימונים לו, אם לא איזה אלגוריתם כזה, אוטומטי כזה, מענה אוטומטי בכלל עונה לו, אם לא גם זה לו, בדרך כלל אין תשובה. השאלה, אתה כעורך דין בכיר, אתה לא מתכוון לעשות משהו עם זה? זה נראה לך הגיוני ככה לסתום את הפה ולהמשיך הלאה? לא, לא, אני בהחלט מתכוון לפנות ולדרוש הסברים וכולי. בהחלט כן, אני לא מתכוון לעזוב את זה בצורה כזאת. אבל דרך אגב, התשובה אליי גם כן היא תשובה כזאת של גזור והדבק. כלומר, זו תשובה סטנדרטית. שהם לא רוצים לאשר פתיחת ערוץ, אז זה הנוסח הקבוע. ממש, כלומר, ממש לא רשת מישהו, חברתית, לא אני אגיד לך, חברים מאוד. זה לא מישהו שישב שם בספר הפנים וכתב את הדברים. לא, יש להם סדרה שלמה של תשובות לכל מיני מצבים, ופשוט מישהו לוחץ על כפתור על התשובה המוכנה מראש. אבל לא שאלו אותך, לא שאלו אותך מה הולך להיות התוכן, פשוט תעודת זהות. ראו כתוב יורם שפטל, איקס, אתה לא יכול לעלות לרשת החברתית. כן, כן, ממש ככה. סתימת פיות כללית. תנסו חברים להשיג את מעיין, אני כבר אשלח לכם את הטלפון, מעיין דוברת פייסבוק. מעניין לראות מה... מה הסיפור? דוברת פייסבוק ישראל כמובן. מעניין לראות, אני מוכן די... אתה יודע מה, אני ככה אנחש, יורם, שברגע שנפנה לדוברת פתאום יעלו את זה, יש לי הרגשה כזאת, אבל... בוא נראה, אנחנו נבדוק את זה יחד, וברשותך גם מחר נעקוב אחר הנושא, נראה לאן זה מתקדם. אשמח. נראה לאן זה מתקדם. עורך דין יורם שפטל, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. ואני לך. לעקוב. תודה רבה. ודרך אגב, בהזדמנות, השידורים שלי באתר שפופרת, יום חמישי 12 בצהריים, יום שני 4 אחרי הצהריים. הנה, ולא נחסמת, אתה רואה? ממש לא. כן, לילה טוב, תודה רבה. גם טוב, לך. זה מתחבר לנו חברים, איילת שקד גם תעביר לנו בשבוע הזה דוח על הפניות, שסיכמנו את הדוח על הפניות, היא קיבלה כמות פניות אדירה של אנשים שנחסמים ברשת החברתית, ומי הנחסמים? ימנים. ימנים. אגב, זו תופעה כלל עולמית. אין לה פניות, כמה שאני יודע, אני לא רוצה להקדים את המאוחר, לפי מה שבדקתי, אין לה פניות מאנשי שמאל. נקודה. זה פשוט הזוי, זה לא נתפס. יש לנו גם סרטונים בעניין הזה, חברים. אז בואו נתחיל להריץ קצת. לא מוכן, לא מוכן. אז נכין, נכין, לא מוכן. אבל זה בעניין הזה. בואו נפתח חברים עם חיים גיגי. מה יש לנו? או... תגידו לי אתם, קדימה, בבקשה. ערב טוב לך, בועז גולן, שפר התוכנית, תמשיך ככה. אני רוצה לדבר על כל השמאלנים וכל אלה הפוסטים שכותבים, הזמרים, באנשי בידור, ולא חסר עוד כמה שמאלנים. אבל הכי עצבן אותי זה הזמר הזה שיצא מהבוידן, לא יודע מתי פעם האחרונה הוא שר, אפרים פטוזיליה, כן. הסיד ולכלך ודיבר על ביבי ושום דבר, לא סגרו לו כלום. לא מטפלים בזה, אני. סגרו אותי על חודש בגלל שאמרתי אין עם פלסטיני, איימן עודה. מה שאני מבקש זה אנחנו ימין בניוטרל, די להיות בניוטרל, בחירות. מה הלל? תראה, הסתימת פיות כלפי מצביע ימין זה משהו שהוא לצערי ידוע. אני גם, לפי מה שאני רואה, בדרך כלל עושים את זה על האנשים, מה שנקרא, הפשוטים והקטנים. אנשי תקשורת ימניים, אני עדיין לא נתקלתי שחסמו להם, אולי זה באמת בגלל הדבר הזה שאתה אומר. שברגע שאני מבקש... אנשי תקשורת, לא הבנתי מה אמרת. אני אומר, אנשי תקשורת, עיתונאים, למשל, אני לא חושב שלבועז גולן יעזו לחסום את החשבון האישי. אתה חי בסרט. לא, אישי. אתה מדבר, חסמו לי את 0.4, יעשו לו הגבלה של 80%. 0.4. אני היום, ברגעים אלה, בדיונים איתם. נכון. הם חוסמים לא רואים ממטר. מדבר על החשבונות האישיים. זאת יותר גרוע. זה יותר גרוע. זה בהחלט יותר גרוע. בלי תקשורת עם 600,000 עוקבים, להוריד לו 80% חשיפה, זה גם פגיעה עסקית. זה יטופל גם משפטית. הפגיעה הזאת, שבעצם פייסבוק היום זה כבר לא איזה רשת חברתית פרטית, עזוב את זה שזאת חברה שנסחרת בבורסה. ברגע שהם מצנזרים את 0404, או ברגע שהם מצנזרים עמודי תקשורת אחרים, בעצם גורמים לסתימת פיות, יש כאן השלכה הרבה יותר חמורה, חברתית, מדינית, פוליטית, מאשר מה שאנחנו חושבים, זה סך הכל טוב, אז אין כל מספיק ימני ברשת הזאת. הדבר הזה צריך להגיע לכנסת וצריך לעבור חקיקה מוסדרת. רשתות חברתיות כמו טוויטר, אינסטגרם, פייסבוק, שהפכו לתאגידי ענק, בעלות השפעה עולמית,
צריכות להבין שהן צריכות לפעול באיזשהו תקנון אנטי מסוים. אני חלוק עליך, משום שהם לא בדיוק ישימו על זה. אני מאלה שאומרים... בדיוק, אני מאלה שאומרים, צריך ליצור אלטרנטיבה של רשת חברתית. כמו שערוץ 20 הפך להיות אלטרנטיבה למיין, מה שהיה המיינסטרים, שאגב, עומד לקרוס עכשיו, כמו שאנחנו רואים בערוץ 13. חלקו, כן. חלקו. אנחנו צריכים ליצור מה שנקרא רשת חברתית שלנו. אגב, כמו שאמרתי כאן מקודם, זה לא רק בישראל. זה קורה גם בחול, זה קורה בארצות הברית, זה קורה במדינות מערב אירופה. ברגע שנבנה רשת חברתית משלנו, אנחנו גם יותר מעניינים, אז יבוא יותר אלינו, ובסופו של יום מי שייצור דבר כזה, הרי המניע שלו הוא עסקי. בין השאר, כשמרק צוקרברג הקים את פייסבוק, המניע שלו היה עסקי. ברגע שתביא לא מעט גולשים, או לא מעט, או תבנה לא מעט עמודים ברשתות החברתיות האלטרנטיביות האלו, זה מודל שיניע את עצמו, אז הנה פה אני מרים את הכפפה לאנשי הייטק ימניים. בואו ניצור משלנו. אבל אני לא חושב שכשהקימו את פייסבוק או את טוויטר, אמרו, טוב, זאת תהיה רשת של שמאלנים. יכול להיות שאותם אנשים בעצם משתלטים על אותם מערכות כאלה. לא, אני אסביר לך מה קורה. יש תופעה כלל עולמית שבו השיח הופך להיות קיצוני לשני הצדדים. כך למשל, אם אתה רואה מה שקורה בארצות הברית, המפגינים מורידים לך פסלים, למשל, של ג'ורג' וושינגטון, שזו שערוריה, זה כמו שאנשים פה יורידו פסלים של בן גוריון. ברגע שהשיח הופך להיות כזה רדיקלי, גם טוויטר, גם פייסבוק, גם אינסטגרם, הם נגררים לתוך זה. עכשיו, אני לא יודע אם ראית, אבל צנזרו כמה, אני אקרא לזה, אנשי מיינסטרים מהעבר. פייסבוק עשתה את זה, טוויטר עשה את זה. אתה לא יכול להמשיך בצורה כזאת, כי בסופו של יום זה חוטא למטרה ששמה הוקם. הרי למה הוקמו הרשתות החברתיות? כדי שאני, אתה, בועז, אחרים, תהיה לנו את היכולת להתבטא. כן. ומה עושות, מה עושים אותם תאגידים? הם מונעים מאיתנו להתבטא. כלומר, הם מקצינים את השיח הרבה יותר. האלטרנטיבה, זה מה שצריך. טוב, בואו נקפוץ לסרטון של גיל אשד, תושב נעריה, גם כן, היום נעריה אצלנו, אני רואה בכותרות, הנה. שלום, מדבר גיל אשד מנעריה. רציתי להציע שתי חלופות לגייס כספים להגנה משפטית של ראש הממשלה נתניהו. חלופה ראשונה זה גיוס המונים בסכום של לא יעלה ל-1,000 שקל לבן אדם. סכומי הגיוס שיוכלו להגיע להרבה יותר מ-10 מיליון שקל. אפשרות שנייה זה באמצעות עמותה שהסכומים שם, אנשים שיתרימו יקבלו זיכוי ממה של 35%. פרוצדורה קצת יותר מסובכת, אבל אפשרית. תודה. טוב, נעריה, לא נעריה. כן, ראש הממשלה בנימין נתניהו לא יכול לקבל כסף מתרומות באופן ישיר, לא יכול לקבל כסף מתרומות. אגב, אני חייב לומר משהו מאוד מאוד חשוב, בלי להיכנס לשמות. יש ברשת כל מיני כאלה שמרימים אדסטארט, כל מיני דברים, וכותבים שזה למען נתניהו. אני אגיד את זה בעדינות, זו הונאה. אל תיכנסו למקומות האלה, זה לא בא מראש הממשלה. אם יהיה משהו מראש הממשלה, זה יבוא מראש הממשלה, ויבוא מאנשיו או מעורכי הדין שלו, אני לא יודע ממי. אבל אל תיפלו לכל מיני ציטוטים וכותרות ברשת, או הפניות לכל מיני תרומות, כי זה לא קיים כרגע. ראש הממשלה לא יכול, כי כמו שכותב אמיר אברמזון, מנדלבליט לא יאשר, לא אישר, לא מאשר, לא אישרו לו. בוא, זה גם עוד שערוריה. לי יש כסף. אני רוצה לתרום אותו לראש הממשלה. מה העניין שלכם? זה כסף שלי. מה, אנחנו מדינה קומוניסטית, דיקטטורית? לא, הייתי מבין אם זה רק לא הוא. אבל כשמנדלבליט היה צריך עורכי דין, אז זה סבבה על חשבון. אם היה רק לא הוא, אתה אומר, בסדר, נסיק ציבור. שניים יקרים במיוחד. לא יכול לקבל עוד כסף. אני יודע, כפל תפקידים או איזו המצאה שאפשר דרכה לקרוך את זה. אתה יודע בדיוק על מה אני מדבר, אבל זה רק הוא. רק לא אסור, לכל היתר מותר. איך אחר כך באים אלינו בתלונות שאומרים לנו, אנשי הימין, אתם כל הזמן בוכים שמחפשים רק את נתניהו, אבל זה נכון. כל פעם שיש איזושהי החלטה כזאת, פשוט מחליטים כנגדו. אושרת כותבת, למה אהוד ברק יכול לקבל תרומות? זה לא אותו דבר, חברים, הוא לא היה בתפקיד. בואו גם נפריד, כי לא צריך הכל ביחד לקרוך. אין קשר בין שני הדברים, אבל נתניהו היה צריך לקבל את האישור הזה, ואני אומר לכם שיש דרך, והדרך הזאת תתבצע בסופו של דבר. הלוואי. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. באולפן הפתוח, מזל בן דוד כותבת, רונאל פישר קיבל סנגור מהסנגוריה הציבורית בסכום של אין קשר חברים, זה לא קשור, זה איש ציבור, ראש הממשלה בנימין נתניהו, נבחר ציבור, זה בין אנשים שהם לא נבחרי ציבור, קטגוריות שונות, כל אחד יכול לקבל מהסנגוריה הציבורית, לא כל עצור, כל זה, כל אחד. אבל זה לא המקרה וזה לא קשור, ונתניהו צריך לקבל, זה בלי קשר אחד לשני. בואו נקפוץ לראש העין, לאלי ברמי.
בועז, ערב טוב. קוראים לי אלי ברמי, אני משפטן. רציתי לדבר על כל הנושא של התפירת תיקים. כל הזמן אומרים לנו שתופרים תיקים לראש הממשלה. הפרקליטות, היועץ משפטי. יש לי שאלה, מי גידל אותם במשך 10 שנים? אני? אתה בועז? לא, ראש הממשלה. מי שגידל מפלצות, שלא יתפלא שהן טורפות אותו. אז למה לנו להלין? אותן מפלצות שקוראים להם יועץ משפטי או פרקליטות, תוצר שלך, אתה בישלת, אתה תאכל. ככה זה עובד. אלי, לפני שאתה מתייחס לעניין הזה, כבר אני רואה שאתה כבר, יש לך מה לומר. אני רק אגיד, לא, קודם כל זו זכותו לחשוב ככה. לא, זה לא נכון עובדתי. אבל רגע, רגע, אבל אני אגיד, הוא שואל מי גידל אותם, אתה בועז? גם אני. אנחנו המצביעים, גם אנחנו, כולנו גידלנו, כן. א', זה קצת ארוך, אבל אני אשיב. קודם כל הייתה המהפכה השיפוטית של אהרון ברק, שכולם, כולם היו שותפים לה. אנחנו באמצע הדרך קלטנו שמשהו לא עובד פה. אגב, הרבה הודות לאנשים כמו דניאל פרידמן, חיים רמון, וזה לא נכון שראש הממשלה לא עשה. א', מינה את אמיר אוחנה, אוחנה הוא האקטיביסט מהצד השני, הוא המראה של אהרון ברק. זה דבר ראשון. כן, אבל זה כבר אחרי הנפילה, בוא, זה לא היה מראש. מינה את ניסן קורן. טוב, זה כבר אין ברירה, זה לא קשור. זהו, וזה הדבר הבא שאני רוצה ללכת אליו. מה שאנשים כמו אלי שוכחים, זה שמעולם לא היה לנו 61 מנדטים לגוש ימין לעשות מה שנקרא את ההפיכה השיפוטית מהצד הנגדי. נתניהו תמיד היה צריך, מאז שהיה ראש ממשלה ב-2009, מישהו מהשמאל או מרכז שמאל שיש שותף שלו בממשלה, כי עובדתית לא היה לנו 61. אז מה, כחלון זה מרכז שמאל עכשיו? כחלון בעצמו מנע, מי שזוכר. הוא בעצמו מנע, לא רק זה, זה לא רק במערכת... פסקת ההתגברות. נכון, זה לא רק במערכת המשפטית. כחלון בעצמו מנע, תודה רבה. ואנשים שוכחים את זה. עכשיו, מה אלי שוכח? גם ארדן. כן, כן, מה אלי שוכח? שאנחנו לא חיים לבד, אנחנו צריכים 61 ידיים. לא היו לנו 61. אבל גם כשהיו לך, הוא צודק, כי בזמן שהיו לך לא עשינו. מתי היה לך? היה לך. מתי? בוא נדבר על זה. גם איתם היה לך. מתי? 2005, אבל אני אומר לך ככה. אבל גם... 10 מנדטים. תפטר אותו, אתה לא רוצה. לך הבא, תפרק את הממשלה, ידע הבא בתור. שאם לא עובדים, הולכים הביתה. אלי, יש דבר אחד. אני מסכים איתו. אני נוטה להסכים איתו. ברור שיש הרבה רעות חולות במערכת המשפטית, אבל דבר אחד, אני חושב ששלושתנו נסכים עליו. כשנתניהו רוצה שמשהו יקרה, לפחות בפוליטיקה הישראלית, הוא קורה. אם הוא היה שם בראש סדר העדיפויות שלו את תיקון מערכת המשפט, מערכת המשפט כנראה הייתה היום הרבה יותר בריאה ומתוקנת. רגע, שנייה. אם הוא הצליח, אם עכשיו, במסע ומתן הקואליציוני, הוא לא אמר, קודם כל אני ממנה שוב פעם את אוכן על משרד המשפטים, ואחר כך נדבר על כל השאר, על התיקים, אפילו אוצר אני אוותר, אבל המשפטים נשאר אצלי והביטחון פנים נשאר אצלי, הייתי מוריד בפרט הכובע. לשים שם את ניסן קורן, בן אדם שהיה יושב ראש ההסתדרות. אבל מי שואל אותו? מה זה מי שואל לא אותו? לא רוצה, אין ממשלה, מה אתה רוצה? נכון, שלא תהיה ממשלה. לא, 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 בוא נשים את הדברים על השולחן. שלא תהיה ממשלה. שלא תהיה ממשלה, מה קרה? הממשלה הזו מתפקד פחות טוב מהממשלת מעבר שתפקדה עד לפני 3-4 חודשים. אבל אתה רוצה בחירות רביעיות, כי אנחנו לא רוצים בחירות רביעיות. חד וחלק, אני רוצה בחירות רביעיות. אתה לא יכולת, בואו נשים, דני, אני גם, אני לא מנסה לשכנע את עצמי, אני גם התווכחתי, וצודק מי שהתווכח איתי בעניינים האלה, גנץ הצטרף כביכול טייטל של ממשלת חירום. אתה בתקופת קורונה, אף אחד לא היה יוצא להצביע. בדיוק. הכל היה נראה פה אחרת. אין שום אפשרות אחרת. אם הייתה ממשלה נורמלית, או לא ממשלה, אם ההתנהלות פה הייתה נורמלית ולא בגץ היה קובע, אז הייתה אומרת הממשלה הזאת, בחירות עוד שנה, אנחנו ממשיכים ממשלת מעבר. אם, אבל אין, אנחנו לא קובעים, והם לא קובעים, ויש מי שקובע. וזו ממשלה שקמה כדי בינינו להפיל אותה לקראת הבחירות הבאות. מתי הם יהיו? עוד חודש, חודשיים? לא יודע, אתה תקוע עם הקורונה. אם לא היה קורונה, הסיפור היה אחר. אני אגיד לך גם יותר מזה. ברגע שאתה לא חלק מהאחריות, אתה יכול לומר מה שאתה רוצה. קח את בנט למשל, ליברמן, בוגי אלון. ברגע שהם לא היו חלק מהאחריות, היה להם הרבה ביקורת על העברת כספים לחמאס. שאני גם לא אוהב את זה. ברגע שהם היו שרי ביטחון, הם אישרו את זה. מה הבעיה שלי עם שלושת הליצנים הללו? הם חזרו לאופוזיציה, ואז הם מבקרים את מה שהם אישרו בעצמם. ברור. גם בנט כרגע היום עם כל איך צריך להתמודד עם הקורונה. היית שר ביטחון לפני חודש וחצי. נכון. זה בכלל מצחיק אותי. רק חסר שהוא יגיד לא מטפלים עכשיו בחמאס. לא, לא, לא. זה לא משנה. קודם כל זכותו להגיד מה שהוא רוצה, הוא נבחר ציבור. ברור, אבל רק חסר שהוא יגיד אבל מצחיק אותי, אני אומר את האמת, הקבינט האזרחי הזה, כאילו מדברים בשביל עצמם. מישהו, אף אחד לא מתייחס אליהם בכלל. אף אחד לא עושה את מה שהם אומרים. הם לא מתוך מערכת הבריאות. הם לא חשופים לנתונים שחשופם, לא יודע, זה נראה לי כזה השם קצת... השם שלהם הרבה יותר מפוצץ ממש. קצת, לא, לא, זה לא עניין של השם, זה נראה לי קצת, לא יודע, יותר מדי, אתם יודעים מה? אנרכיה, נקודה.
לא, אתה לא יכול. אתה חייב להיות באיזושהי מסגרת של משמעת, אבל אין ספק ש... לא, אם יש משרד הבריאות שאומר משהו, אתה לא יכול להגיד, אתה יכול להגיד, אבל כנבחר ציבור, זה נראה לא טוב. ההשכלה הגבוהה. אתה בדיוק... לא יודע, לא נראה טוב. שאמרו, אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים עם מבחנים. אתה מבין? על זה בועז מדבר אנרכיה, שאנשים צריכים לכבד את מה שאותו קבינט קורונה מחליט. לא מה זה צריכים, לא שואלים אותם, חובה עליהם לכבד. נכון, נכון. אבל אתה חי במדינה עכשיו, אני הציבור. לא זה, אני בצד שלך, אבל אתה חי במדינה של, בלא מעט מקרים, אין לך משמעת. האנשים לא ממושמעים, זאת האמת. אז על זה אנחנו מדברים. כן, כן, לחלוטין. השאלה מה קורה אם... זה לא שהוא לא בא ממקום לא טוב. אני מכיר את בנט מספיק טוב, ויש לו עניין, והוא רוצה, באמת, ויש לו גם רעיונות שהוא זורק, והם גם טובים. נשמעים צריך לומר את האמת, הוא כל הזמן אמר, אני הייתי נגד, כי לא ראיתי בשום מדינה שמעבירים זה משרד הביטחון. אבל הוא כל הזמן אמר, צריך מפקד עליון כזה שינהל את העניינים, והנה היום, אתם שומעים את אדלשטיין היום שאומר שהוא הולך למנות מישהו שיטפל בעניינים. זאת אומרת שבנט צדק אז בעניינים האלה, אבל יש ויש. יש דברים שזה כבר אובר, זה כבר לא נראה טוב כולה. הוא עושה מסיבת עיתונאים עכשיו על הקורונה, מה זה משנה אם אתה עושה? מי מקשיב לך בכלל? כאילו מה, אתה אזרחי ישראל עכשיו אתה תגיד הולכו לבידוד, אז הם הולכו לבידוד? נגיד לך מי מקשיב לו, אז מקשיבים לו אנשי שמאל שרוצים לנגח את נתניהו, ואז הם מצטטים אותו. כן, ברור, בשביל זה הוא גם עושה את זה, הוא חכם, פוליטית הוא חכם, בואו. פוליטית בקטע הזה בנט עובד בצורה נכונה. בואו נלך למקום אחר לגמרי, הסתדרות, עובדים, הפגנות ישראל, פרידלס, תושב ירושלים, כאן לידינו, הנה. שלום בועז, שמי ישראל ואני סטודנט שנה ב' לעבודה סוציאלית. רציתי לדבר על שתי דברים. א', ההפגנות שנערכות עכשיו של העובדים הסוציאליים, הופיעו בהם היום בבוקר איימן עודה וניצן הורוביץ, והם דיברו שם על הסיפוח, אני לא יודע מה זה קשור. דבר שני, אגב לקריאות בוז של העובדים הסוציאליים, שזה היה דבר יפה. דבר שני, ההפגנה ממומנת על ידי ההסתדרות, וגם יש לה יד בזה, וגם בשביטה. עכשיו צריך להבין ששביטה בעבודה סוציאלית, זה כמו הקטע היהודי והצלת רוסיה, כאילו אתה מכה במטופלים שלך כדי לקבל משכורת. אני לא רואה שום היגיון בזה, זה מעשה נבלה לדעתי. ערב טוב. כן. כן, אז היה תחקיר שבוע שעבר בחדשות 20 על איך ארגון, למשל, כמו עומדים ביחד, משתלט על מחאות חברתיות שהן באמת על מצוקות ועוולות אמיתיות. מה שהעובדים הסוציאליים חווים, באמת דרוש תיקון. אז אנשים כמו אופר כסיף, למשל, שהוא לא נקב בשמו, גם הגיעו היום ונעמו ביחד עם איימן עודה וביחד עם ניצן הורוביץ, שפשוט עושים שימוש ציני באותם מפגינים, באותם מצוקה של מפגינים, ופשוט באים ומנצלים את הבמה הזאת כדי לנגח את השלטון. הדברים שלא קשורים ומדברים על החלת ריבונות, זה גם קרה בכיכר רבין לפני כשבועיים, שגם אותם ארגונים השתלטו על המחאה, ובעצם הם עכשיו מנסים לעשות מה שעשו, אגב, ב-2011, באותה מחאה חברתית גדולה. הם באים ובעצם הם מוכרים ממתקים לעם, אומרים להם, בגלל שעושים החלת ריבונות, לא יהיה לכם כסף, לא יודע מה, להאכיל את הילדים שלכם לכאורה, או לא תהיה לכם מעלה בשכר. אז אני אומר לכל מי שמפגין, תיירות, דייגים, אמנים, עובדים סוציאליים, תיזהרו היטב מאותם אנשים שבאים ובמתק שפתיים של כמה עשרות אלפי שקלים, קונים את המחאה שלכם. אני רוצה לעודד את העובדים הסוציאליים, שלא רק שמפגינים על הזכויות שלהם. אני רואה את הרוגע של אלי רגוע, הכל בנחת. אני אגיד לך למה, כי... מרגיע אותי. דברי חכמים בנחת משמעים. אני אגיד לך למה, כי... אני עשית אותי טיפש, אבל בסדר, כן. ברגע שהם צעקו בוז לאיימן עודה ולניצן הורוביץ, ואתה אומר שהיה גם האדם הבעייתי, אופר כסיף, זה מראה שהלב שלהם במקום טוב. הניסיון הנועל הזה של אותם חברי כנסת מהשמאל לרכב על ההפגנות הללו, הוא לא כל כך מצליח, כמו שאנחנו רואים, ובסופו של יום, הסנטימנט הזה של העובדים הסוציאליים, זה סנטימנט ציוני. אנחנו באים לתקן את החברה, אבל לא נעשה את זה דרך אותם אנשים שבו בינינו די סולדים מאיתנו. ורק על זה צריך לתת להם חיבוק גדול מאוד. טוב, בואו נעשה קפיצה לעיר חיפה. עוד מעט בדרך הביתה אני אעבור ליד. יצחק פנחס. נושא מעניין, בואו תראו. ערב טוב. ביום שישי האחרון נדהמתי לראות בכותרת של עיתון חיפאי קולגו, כתבה של חגית אורנשטיין, כותרת הכתבה נלחם. צלם אירועים בשם אבנר אדרי זוהם על חידושם של ההגבלות על קיום אירועים וקורא לצאת מהבית למאבק אלים שיכלול חסימת כבישים, שריפת צמיגים ובנוסף לנפץ חלונות של בתי עסק. ראינו את הפגנות הזעם בארצות הברית בעקבות רציחתו של ג'ורג' פלויד, את האלימות שהפגינו נגד שוטרים, שריפת ניידות, שריפת מבנים ואת כל ההשלכות של
האלימות הזאת. אבקש באמצעותך לברר, האם לדעתך העיתון עבר על החוק, בכך שהוא בעצם שותף להסתה והמרדה? האם באמצעותך ניתן לקבל את תגובת העיתון, את תגובת המועצה לעיתונות, ואולי גם את משטרת ישראל? תודה וערב טוב. יצחק היקר, קודם כל את עיתון כלבו אני מכיר המון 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 שנים, עיתון טוב, מקומון חיפאי ותיק, ידוע, מוכר, אני מכיר אותו המון, באמת המון שנים, יש שם עוד עיתונים טובים, ידיעות חיפה, עוד ועוד. אין פה שום בעיה מבחינה חוקית, לעיתון מותר לצטט כל אדם, אפילו עם הציטוט, אלא אם כן המשרוקית של גלובס, וזה היה בפייסבוק, היום מדווחים עליו, אבל הם לא ידווחו, רק עלינו, אבל, זה היה בציניות כמובן, אבל לעיתון מותר לצטט. מה שכן הייתי מצפה שמה שתהיה איזה בוקסה קטנה, תגובת משטרת ישראל, משטרת חיפה. מה אתם אומרים על זה ש... או מישהו שקורא ואיפה שהוא גר, לעשות הפגנות אלימות, כמו שהסקל קרה לעשות, לא? נכון. נבחר הדור. גם השתתף? כן, נבחר הדור. חסם כבישים בערב שישי בירושלים. איזה אישיות. כן, העיקר שהוא אתה תלוף כמובן. כן. אלי, תשמע, זו בושה וחרפה, לא, זו בושה וחרפה לקרוא לעשות מרד שכזה, לא פחות ולא יותר. לגבי עיתון כלבו, אני מסכים איתך, הוא מדווח את מה שהוא רואה. כן, מצטט. לגיטימי, אגב, ישראל היא מדינה דמוקרטית, חשוב שידווחו בצורה חופשית, אבל... אם העיתון לא היה מדווח, הוא לא היה יודע מה חושב אותו אצלם. בדיוק, השאלה איך מונעים מעשים כמו של אותו אדם שהטיף לזה. כלומר, ישראל היא לא ארצות הברית, אנחנו רחוקים מאוד משם, אבל ברגע שעולים לך כל מיני קולות קיצוניים ורדיקליים כאלו, השאלה איך אתה מתמודד עם זה. השאלה גם פה עולה, מה המשטרת חיפה הולכת לעשות עם הדבר הזה? כלומר, אחרי שהעלינו את העניין, מה הולכת לעשות את זה? איך הולכת למנוע את הדבר הזה? שום דבר, א', אני לא יודע אם הוא חיפאי, אני לא שמתי לב, אבל גם לא ראיתי את הכתבה, הוא שלח לנו עם הסרטון שלו את השער, אז באמת הציטוטים שהוא אומר נמצאים שם, אבל תשמעו, עוד פעם, יש הבדל היום, אתה אומר, אנחנו לא ארצות הברית, אנחנו לא מדינות אחרות, אנחנו יותר מדי מתירנים בעניינים האלה, שהגיעו למצב שאתה רואה שבן רם אומר כדור בראש לראש הממשלה, עד לרגע זה הוא מסתובב חופשי, אף אחד אפילו לא דיבר איתו. שערוריה. עוד לא דיברו איתו אפילו. אתה יודע מה זה כדור בראש לפוטין? היה בניין בכלל, עומד על טילו? שניכם התחלתם לדבר והייתם בטוח שאתם תגנבו לי את מה שאני רוצה לדבר. אוקיי. אדון יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה, במסיבת עיתונאים, היום. אמר, אם הממשלה לא תטפל במשבר, יהיה פה גל אלימות ברחובות. הוא אמר את זה. חבר כנסת במדינת ישראל אמירה פי 200 יותר גרועה מאותה פליטת פה של צחי הנגבי ביום שישי בערב, עברה מתחת לרדאר. שקט, לא מסקרים, לא מדברים על זה. הוא אשכרה מחמם את האזרחים למרי אזרחי. זאת בושה וחרפה. אז אותו בן אדם עכשיו שהוא איזשהו בעל עסק, אומר, וואלה, זה הנבחר הציבור שלי. אותו יאיר לפיד שבגל הראשון אמר, הקורונה זאת המצאה של נתניהו כדי להימלט ממשפט. הבן אדם הזה חסר אחריות, וכל פעם הוא פולט שטויות מהפה, שבעקבותם אזרחי ישראל לא אחת פועלים בחוסר אחריות, ובטח שלא אגידו. כן, אתה יודע מה, אני כבר לא יודע אם שטויות או לא שטויות, זה נהיה היום מצב שהוא מנסה לקרסם עוד קולות קצת מאדון גנץ, ראש הממשלה המולל שלו עד לא מזמן, והיום ראינו אחרת, בסדר, זה שמאל, זה טבעו של השמאל, אני לא מתרגש מהדברים האלה, מעניין אם הוא קידם את זה גם בפוסט ממומן. כן. סתם מעניין אותי, כי לפיד לא מפסיק לממן פוסטים ברשת החברתית. מאיזה כסף? תזכיר לנו. 200 שקל, כסף שלך ושלי. יפה מאוד. כן. בלי לשאול. באהבה. זה לא שאסור לו. לפנק. אבל אנחנו בתקופת קורונה. כן. לא יודע, אחרים כמעט לא עושים את זה, אז... לא, לא. אני אגיד לך מה, אותי די מקומם. במשפט, כן. מותר לו. אבל אם הצד השני יעשה את זה, מה יגידו תומכי לפיד, שאנחנו מבזבזים כספי ציבור, שהמין חוטא לכל הנורמות הציבוריות וכן הלאה וכן הלאה. לרבי מותר. אלי חזן, תודה רבה. תודה רבה. לביטון רוזן, תודה רבה. תודה רבה גם לכם, חברים יקרים, שלקחתם חלק בתוכנית. סרטונים שראיתי שכבר שלחתם כאן במהלך התוכנית, נשדר מחר, גם תמשיכו לשלוח לנו גם מחר. המשך צפייה מהנה, לילה טוב מירושלים, בירתנו השלמה. רק קורא.